בקונגרס הקודם, בשנה שעברה, דיברנו המון על נושא התפקיד של האישה ביחס לגבר וכן הלאה, וכותבות לנו כאן נשים, מכתב במילים האלה. מילים רבות נאמרו כבר, שאלות ותשובות אין ספור, ועדיין העניין לא מבורר בלבבנו עד מידתו הסופית. ועכשיו, בתקופה חשובה כל כך, לקראת הקונגרס הגדול, יש שוב צורך להתכנס ולברר ולגשש את החסר, בדרישה להכין את לבבנו ולגלות את הכאב המשותף שלנו, ולהבין מה עוד יש לעשות. כי אם היינו מבררים את הדבר עד הפרט האחרון, כבר הרצוי היה מצוי. הן צודקות. יש לי רק להגיד דבר אחד. כמה שאנחנו לא נסביר מה תפקיד האישה, אחרי כל הסבר, השאלה הזאת תחזור. כי החיסרון מה שיש באישה, אנחנו בזה לא ממלאים, אי אפשר לספק אותו, כן? ולכן אותה השאלה, אותו החיסרון שוב מתגלה. וזה סימן לחיסרון הטוב שיש בנשים, שזה חיסרון שהוא יסוד של כל המציאות. האישה, הנוקבה, הנקבה, המלכות. ולכן אני לא מתפעל מזה שכל פעם זה חוזר אותו דבר. ואני גם כן מוכן להסביר יותר ויותר. אבל בוא נענה בצורה פשוטה. אין כל כך הבדל בין תפקיד גבר ותפקיד האישה בעולמנו כאן ועכשיו, שאישה צריכה לשאול מה אישה צריכה לעשות. כמו שגבר שואל מה הוא צריך לעשות, גם אישה צריכה לעשות אותם הדברים. גם ללמוד, גם לחנך ילדים, גם להחזיק את הבית, גם לארגן את הקבוצה, או יותר מחצי האנושות, 60% כנראה מהאנושות זאת נשים, כן? אז יש ברוך השם מה לעשות. 60% מהאנושות זה נשים, ועוד הילדים, תוסיף לזה עוד 20%, נגיד 80% מהאנושות זה ילדים ונשים, ו20% מהאנושות רק גברים שהם גברים, נגיד, מגיל 20 והלאה, או מגיל 15 והלאה. אז סך הכל אנחנו מדברים על מסה כזאת גדולה, 80% מהאנושות, שהיא שואלת מה לעשות. כל מה שאפשר לעשות למען התיקון, הכל נמצא לפניכם, גם לימוד, גם הפצה, גם התחברות לשם הפצה. אין שום דבר שכאן כאילו מסתירים, כאילו דוחים. אלא ההפך, אנחנו צריכים כוח הזה. אנחנו מבינים שאם 80% האלו, נשים, היו בעולם מגובשות ונחוצות למטרה, אז ודאי שהיינו מגיעים לתיקון. כי גברים הם רוצים או לא רוצים, לפי הטבע דווקא הגבר, הוא בסופו של דבר שומע מה שאישה אומרת. וכמו שכתוב באברהם, שמע מה ששרה אומרת לך. אז יש לנו בעיה גדולה אצל נשים, שהן לא מבינות כמה שהעבודה שלכם וההפצה שלכם היא חשובה. וכמה שהיא דווקא מכרעת את כל העולם לכף זכות, לתיקון. אז במקום לשאול, בבקשה, בוא נתחיל לעבוד ברדיו, בטלוויזיה, ביצירת הסרטים וספרים לילדים ולנשים. תתחילו, ואני מכיר אלפי נשים שלנו בכל היבשות, שהן מתרגמות ומכינות את החומר ועושות. צריכים עוד. צריכים עוד. עוד ועוד ועוד, גיבוש ועוד ועוד ועוד, להוסיף בהפצה. ולא לחכות לגברים, ולא לשאול מה לגברים יש ומה לנשים אין. לנשים יש אותו דבר. זאת אומרת, הכאב הזה הוא כאב טוב וטבעי. זה כאב טבעי והוא טוב, ואני לא רוצה שהוא ייעלם. והוא לא ייעלם גם כן. כי כמה שאתה תגיד גם דברים טובים לאישה, וגם תספק לה את התשובות, השאלה הזאת תמיד תתגלה שוב. וזה טבעי וזה נכון. רק בכל זאת בוא נממש אותה. זאת אומרת, המימוש הוא בהפצה, אבל לאור המשבר הגלובלי החדש... אבל לא רק בהפצה, אתה תגיד לי, במה הגבר יותר עובד בכל מה שחוכמת הקבלה מביאה לו לעשות בתיקון העולם,
יותר מאישה? מה יש לו יותר מאישה? לימוד גם אישה חייבת, התחברות למען ההפצה גם אישה חייבת, טיפול בילדים ודאי, כל ההפצה בחומר, בהכנת החומר שלנו, וידאו, אודיו, חומר כתוב, אינטרנט, הכל, אצלנו עובדות נשים יותר מגברים. אז מה קורה כאן? קורה דבר טבעי, אישה כל הזמן שואלת למה חסר לי, וכך זה יהיה עד גמר התיקון. אז בוא ביחד ניקח את המושכות בידיים שלנו, דווקא נשים, ונגיע לגמר התיקון. הכל תלוי בכם. זה שעכשיו יש משבר גלובלי ומדובר על קבוצה שהיא כבר כל העולם כולו, זה משנה משהו בעבודת האישה או שרק דורש יותר... לא, דורש יותר רק הפצה. ושוב אני אומר, נשים וילדים יכולים לעשות ההפצה הרבה יותר ממה שגברים. לא בנסתר ככה, שמכינות חומר ועושות לנו כל מיני הדברים האלו בשקט, כאילו בהכנה להפצה. אלה הפצה בערוצי נשים, אישה לנשים, נשים לילדים, זה סוגי הפצה שאין להם גבול, שאין להם מעצורים בדרך. ובזה אנחנו צריכים להשתתף. ולצערנו בינתיים יש לנו סך הכל 3-4 נשים שעושות כל התוכניות שלנו של נשים, וזה ודאי שלגמרי לא מספיק. וגם כן ילדים אפשרות להוסיף, וגם לחנך ולעסוק עם הילדים, להכין אותם לתוכניות חדשות, ולנשים יש כוח היצירה הרבה יותר מגבר, כי אישה שהיא מהטבע מיועדת לעבוד עם הילדים, אז יש להם יותר פנטזיות, יש להם יותר דמיון, ואנחנו צריכים את הכוחות האלה. דווקא הפצה לנשים ולילדים, כולה היא בעצם נמסרת לנשים. ואם מי שיודע ויכול לעשות את זאת, רק אתם. ואני מאוד מבקש להבין שבכל הרצינות, הכדור הוא בידיכם. נקווה שנצליח. תודה.